Najbioroszaczka. Не пипец. Я хочу какашка. אדם יגבינה. קפץ לכולם. טוב, תשמעו. התחיל פרק 2 של יום יפה של אחלה גברים. אז אנחנו עכשיו נלך ונראה מה עושים. שלא כמו שם את הפה. שם את הפה כבר. Следующий ансамбль улучшается представление. Но я все равно их представлю. Эй, привет. Как? Удачи. Спасибо. Тебе тоже. איזה חושך, אחוז שרמוטה, לא רואים כלום. אין אור, אולי ככה לא. פיפץ. למה אין אור? טוב, תסתכלו, זה אחלה גבר. זה שלא רואים, סתם טפל. תראו, זה או בקוקטייל. זהו, אתה... תעיף את זה, אני רוצה...